שלום לכל הצופות והצופים, משה די אלקטריק ישראל נמצא אתכם בסרטון יומי. אם אתם חדשים אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו את הסרטונים שלי בערוצים החברתיים שלכם ותנו לי לייק ותלכו בערוץ. היום אני רוצה לעשות מה שאני עושה מדי חצי שנה, שמונה חודשים, לפעמים פעם בשנה, וזה בדיקה של בריאות הסוללה ברכבי טסלה שלנו. בריאות הסוללה, אורך החיים של הסוללה, מצב הסוללה, זה כמובן אחד הנושאים הכי הכי נפיצים, הכי משמעותיים, שאני מקבל עליהם הכי הרבה שאלות, ובצדק. הבן אדם קונה רכב ב-150, 200, 230, 280 אלף שקל חשמלי, הוא רוצה לדעת כמה זמן הסוללה תשרוד. אז אנחנו נדבר על זה טיפה יותר מאוחר, אבל מדי 20-30 אלף קילומטר אני עושה ניסוי. אני טוען את הרכב שלי, הטסלה מודל 3 לונג ריינג, שאותו מומלץ לטעון רק עד 90%, לא עד 100% בגלל ההרכב הכימי של הבטריה. אז מדי פעם אני טוען אותו ב-100%, רוצה לראות מה הנתונים אומרים. עכשיו אני חייב להגיד שהיום יצא יום חמים, בערך 24 מעלות, אז חמים ונעים, אז טענתי אותו בבוקר. עכשיו אני אשמר לכם כמה, הבטריה הראתה, מעמד של הבטריה הראה. אני רוצה להגיד שקניתי את הרכב הזה בשנה שעברה, בספטמבר 2021, ה-rated range, מה שנקרא, הטווח המוצהר, הטווח המשוער, היה 351 מייל, שזה 264.88 קילומטר. אז בואו נעגל את זה, 565 קילומטר. אז טענתי אותו היום בבוקר, הנה, שרתי אותו בטעינה, וראו זה פלא, הנה, 565 קילומטר, הרווחנו נקודה 12 של הבטריה קילומטר. כלומר שהרכב ב-20 קילומטר הראשונים שלו לא הפסיד שום טווח ושום כלום. עכשיו, אני חייב להגיד לכם, ואני לא אומר את זה בגלל שאני בעל טסלה, כי אני הייתי בעלים של רכבים חשמליים אחרים, ויש לי גם פלאגין הייבריד, שהבטריות של טסלה, הכימיה שלהם, היא אולי הטובה ביותר שאני מכיר. כלומר, הרכב טסלה מודל 3 שלי, שהיה לי הראשון, שהיה ב-2018, אוקיי? עם טווח משוער של, נדמה לי, היה בערך 510 קילומטר או משהו כזה, אחרי 130 או 140 אלף קילומטר, הוא הפסיד אולי 2%. עכשיו, כמובן, שצריך לטפל בבטריה כמו שצריך. לפני טעינה בסופר צ'ארג'ר, לשים את הנביגיישן כדי שעשה פריקונדישנינג, לטעון אותו ל-80 או 90%, תלוי מה, לפי הוראות היצרן, ולא להוריד אותו ל-0 ולטעון, להשאיר אותו טעון במה שנקרא the sweet spot. זה חשוב. אם אתה תעשה את זה, הרכב שלך, הבטריה של הרכב שלך תשרוד מיליון קילומטר. מיליון קילומטר. עכשיו, הרבה אומרים, מה עושים אחרי 8 שנים שנגמרת האחריות? מה אני עושה? אם נסעת מערך 200 אלף קילומטר או 10 שנים, בדרך כלל זה האחריות שנותנים בטסלה ובכלי רכב אחרים, זה לא אומר שזהו, אתה צריך להחליף את הבטריה. אם קנית מכונת כביסה וקיבלת אחריות ל3 שנים, אחרי האחריות זה לא אומר שאתה צריך למכור את מכונת כביסה. המכונת כביסה תמשיך לפעול, אוקיי? הבטריה, אם אתה תטפל בה כמו שצריך, וזה מאוד פשוט, פשוט הרגל לטפל בה, בעיקר אם אתה משאיר את הבטריה, את הרכב חונה לשבוע, נניח אתה נסעת לטיול. כשאני הייתי בארץ לפני כמה זמן, לא הייתי בארץ שבוע ימים. השארתי את הרכב בגרש, טעון, הוא ניתן. כלומר, כי הוא כל הזמן, הבטריה מווסתת את עצמה, חם, קר, מחמם. אז אתה משאיר את הרכב טעון, זה טוב לבריאות הבטריה. זאת אומרת, אתה עושה את הדברים הנכונים, הבטריה תשרוד הרבה זמן. Don't you worry. כל אחד שומע, ומה אני אעשה, איך אני אמכור את האוטו? אני לא קונה אוטו רק בשביל למכור אותו, אני קונה אותו בשביל לנסוע איתו. אוקיי? אז אני אומר לכם, אתם לא צריכים לדאוג. עכשיו, אני מדבר בשם הבטריות של טסלה, כי יש לי ניסיון איתם של מאות אלפי קילומטרים בין הארבע רכבי טסלה שהיו לי. אוקיי? אני יכול להגיד לכם עוד דבר חשוב מאוד, שתימנו, ואני חושב שכבר אף אחד לא עושה את זה יותר, אבל אם אתם קונים רכב יד שנייה, שתימנו בכל מחיר מלקנות רכבים, כמו המודל הקודם של ניסן ליף, שיש לו קירור אוויר. אתם רוצים משהו עם קירור נוזלי, אפשר לעשות חיפוש בגוגל, לראות את כל הנושא של הקירור של הרכב, לראות באחריות. אם חברה נותנת לך 10 שנים או 200 אלף קילומטר אחריות, כלומר שיש להם ביטחון בבריאות של הבטריה, או בכימיה של הבטריה. אוקיי? אז ממש ממש לא צריך לדאוג. אני מצפה שבעוד 20 אלף או 30 אלף קילומטר, שאני אעשה את הניסוי הזה, אולי אני אפסיד 2-3 קילומטר, if that.
So, אל דאגה, אל חשש, הכל בסדר, טפלו בבטריה כמו צריך. עכשיו, רק דבר אחרון לפני שנסיים, אני רוצה להגיד שהבטריות LFP, שמה שנקרא טסלה Standard Range, הם קוראים לזה היום רק טסלה מודל 3, שאותם LFP שאותם אפשר לתרון עד 100%, וזה בסדר. אין לכם בעיה, אתם לא צריכים לדאוג. אבל עדיין, צריך לדאוג שהם טעונות, צריך לדאוג שמשאירים אותם טעונים בית הרכב ביתן, אם אתם נוסעים, משאירים את הרכב עומד ברחוב כמה זמן, או בגראז' או בבית, whatever. זה תמיד צריך לעשות, זה טוב לבריאות הבטריה. אבל באמת, not to worry. תודה שצפיתם, שאלות למטה, וניפגש מחר.